עוד שנה, עוד דחייה של GTA 6, אבל בתכלס, 2025 הייתה שנת גיימינג מוצלחת מאוד, גם בלי המשחק המצופה של רוקסטאר, ולא הרגשתי בחסרונו. הסוויץ' 2 סוף סוף הגיע, ומילא את הפנטזיה שלי למשחק דונקי קונג תלת ממדי חדש. הולו נייט, סילק סונג ומטרויד פריים 4 אשכרה בידינו, אחרי אין ספור דחיות ותהיות אם אי פעם יצאו. היידיס 2 הגיע לסוויץ', ובין Death Stranding 2 ל-Ghost of Yutei ו-Assassin's Creed Shadows, לשחקני כל הקונסולות היו הרבה משחקים להעביר איתם מאות של שעות. זו הייתה גם שנה קשוחה בתחום, במיוחד לאקסבוקס שבאו תחת ביקורות כשביטלו משחקים מצופים, סגרו סטודיואים שלמים, איבדו לחלוטין את זהותם כקונסולה מתחרה, ואפילו הקפיצו את מחיר הגיימפאס לסכום שמטיל ספק בכדאיות השירות. וכאילו בתשובה למצב העגום בתעשייה, הגיע משחק קטן בשם קלר אבסקור אקספדישן 33, והראה לכל מפתחות הענק עם תקציבי הפיתוח המנופחים שלהן, שאפשר לייצר מאסטרפיס של ממש, עם צוות קטן, יצירתי ומסור. אולי יש תקווה לגיימינג בכל זאת. בינתיים אני אמשיך לייצר תוכן בפורמט השורטים של יוטיוב, שבמילא הפלטפורמה דוחפת הרבה יותר מסרטונים רגילים, ואני מקווה שתבדקו את הביקורות החדשות שאני מפרסם, גם אם הם באורך קצת יותר קצר מבעבר. אבל לא הפעם. סרטוני משחק השנה שלי הם מסורת, אז זה יהיה סרטון קלאסי ארוך ודחוס מכל טוב. מוכנים? קבלו את 15 המשחקים האהובים עליי ב-2025. במקום ה-15, פוקימון לג'נד ZA. גיימפריק אף פעם לא מפספסת הזדמנות לאכזב, וההצלחה המובטחת של ZA היא עוד דוגמה לכך שאנחנו קהל שבוי עם סטנדרטים די נמוכים. משחק הלג'נדס השני מענה וממכר, אבל העובדה שהוא מתרחש בלוקיישן אחד, עיר שנראית כאילו נבנתה למשחק גיימקיוב ולא לסוויץ' 2 העוצמתי יחסית, גרמה לי לחשוב על איך מזלזלים בזמן ובכסף שלי, תוך כדי ששיחקתי ונהניתי מהגיימפליי וקרבות הריל טיים החדשים. יום יבוא ונראה משחק פוקימון מושקע, אבל היום הזה לא היה ב-2025. במקום ה-14, מטל גיר סוליד דלטה, סנייק איטר. התרגשתי להשלים סוף סוף את המשחק היחיד שפספסתי בסדרה, ועוד אחד שנחשב בין יצירות המופת הגדולות של קוג'ימה. הרימייק קיבל מתיחת פנים מרשימה ברמות ונראה לגמרי מודרני, אבל הגיימפליי וממשק המשחק מסגירים את גילו, ובעוד שהעלילה מרתקת, חוויית המשחק הרגישה לי יותר מיושנת ממנות הקרב שביג בוס מוצא. במקום ה-13, מריו קארט וורלד. מי לא אוהב את מריו קארט? קיים אדם כזה? מריו קארט וורלד הוא משחק ההשקה הכי מתבקש עבור הנינטנדו סוויץ' 2, והמסלולים החדשים שמשתלבים אחד בשני יפהפיים ומגניבים ברמות. אבל בין המחיר הגבוה לרמת הקושי הדינמית המעצבנת, לעובדה שהתוכן הרגיש מאוד דליל בהשוואה למצב הנוכחי של מריו קארט 8, הרגשתי שמריו קארט וורלד עדיין לא הגיע למה שנקרא הפוטנציאל המלא שלו. אני בטוח שהוא יגיע לשם בהרחבות שייצאו בשנים הקרובות. עכשיו השאלה היא מתי ואיזה מחיר נינטנדו תדרוש עבורן. במקום ה-12, מטרויד פריים 4. אני מתקשה לחשוב על אף משחק של נינטנדו שעבר גיהנום פיתוחי כמו מטרויד פריים 4. אבל בשעה טובה הוא הגיע. אני לא לגמרי מבין את הביקורות הפושרות, ועוד שזה רחוק ממשחק המטרויד הכי טוב ששיחקתי, נהניתי מכל רגע בהרפתקה החדשה. אני לגמרי מודע לזה של המשחק, לא חסרות בעיות. יש פה מערכת שמירות עתיקה ואוטו-סייב שבקושי פועל, עולם פתוח שומם שלא הפריע לי להפתעתי, בו נסייר עם אופנוע מגניב אך לא כזה שימושי, יש מחסור פושע בפאסט טראבל, והדבר העיקרי שבייס אותי הוא שאין הרבה תנועות חדשות, אלא בעיקר תנועות מוכרות בעבר, שפשוט הוסיפו להם את המילה סייקיק, וכתוצאה, רוב המשחק מרגיש מאוד been there done that. אבל אני בכל זאת סאקר מושבע של הרפתקאות של נינטנדו, ופריים 4 הרגיש לי במידה רבה כמו משחק זלדה קלאסי מלפני תקופת Breath of the Wild, אז בין הדנג'נים השונים, הבוסים המגניבים והגרפיקה האיכותית, אני מחשיב את המטרויד החדש עוד ווין בשנה חזקה של נינטנדו. במקום ה-11, Assassin's Creed Shadows. שמעו, Shadows הוא משחק יפהפה ברמות, ולדעתי יוביסופט באמת מנסה להשקיע יותר ויותר בכל משחק שיוצא. אבל בסוף היום, מה שיש פה זה עוד עולם פתוח עם טונות של פילר. לא משהו שלא ראינו במשחקים הקודמים או ברבים אחרים שיצאו השנה. נהניתי מלשחק בו, כמו שאני נהנה מכל משחק שלא שבור בבסיסו, אבל שכחתי ממנו יומיים אחרי, וזה מבחינתי אומר את הכל.
במקום העשירי, Ghost of Yutei. מצד אחד, זה משחק עם גיימפליי פגז, עולם יפהפה, באיכות כמו שרק סוני יודעת לספק. מצד שני, אני יכול להגיד עליו כמעט אותו הדבר שאמרתי על Shadows. יוטי עושה מה שציפינו ממנו לעשות, ועושה את זה מעולה. אבל אין פה משהו שישאר איתי בשנים הבאות. והיציאה שלו בסמיכות לאסאסינס קריד יפן, רק פוגעת ביכולת של שניהם להיזכר כחוויה ייחודית. במקום התשיעי, Borderlands 4. אני חולה על בורדרלנדס, ודי חיכיתי למשחק הרביעי, גם אם 3 היה קצת מאכזב. החדשות הטובות הן שהגיימפליי טוב מאי פעם, הגאנפליי מרגיש מדויק, והחקירה מענה במיוחד. מה שכן, גם זה עולם פתוח. וכתוצאה גם פה יש טונות של פילר, התרוצצות מיותרת, ולוקיישנים פחות מושקעים ודחוסים כמו במשחקים הקודמים. אבל מה שבאמת יחזב אותי, זה שדווקא העלות לא כזה מרגש. איפה הרובים ה-OP ששווה לעשות גריינד בשבילם? אחלה משחק, ואולי בעתיד יהפוך למשהו מעבר. במקום השמיני, דום, עידן האפל. עוד דום זה תמיד סיבה למסיבה, ודארק אייג'ס מבחינתי הוא המשחק הכי טוב שהסטודיואים של אקסבוקס שחררו השנה. אך כפולו-אפ לדום איטרנל הלא פחות ממדהים, המשחק הרגיש לי די ממוצע. הגרפיקה לא מרשימה במיוחד, הסאונדטרק חלש בהפרש עכשיו שהמלחין הקלאסי של דום פוטר בצורה מתוקשרת, והמגן שמאפשר לעשות פארי בהחלט מוסיף למשחק, אבל לא מרגיש כמו איזה פריצת דרך גדולה. נו טוב, מי אמר שכל המשך חייב להתעלות על קודמיו? דום עדיין שולט. במקום השביעי, Monster Hunter Wilds. בתור אחד שהשקיע, או בזבז, תלוי באיזה יום תשאלו אותי, קרוב ל1,000 שעות במצטבר על משחקי Monster Hunter קודמים, ציפיתי שווילדס יהיה המשחק הכי משוחק שלי השנה. והעובדה שזה לא המקרה, היא כבר סימן מטריד עבורי. ווילדס מביא גרפיקה טובה ושיפורי גיימפליי רבים לסדרה המורכבת הזאתי, במטרה להנגיש אותה ליותר שחקנים חדשים. אבל כשהוא יצא בתחילת השנה, הוא הגיע עם ביצועים מחרידים במחשב, לוט די פושר, והכי גרוע, למרות שהסדרה ידועה ככזאת שרק מתחילה להתניע באנד גיים, הפעם האנד גיים יצא די קצר, ולצערי לא מצאתי תמריץ להמשיך לשחק עד עדכון התוכן הבא. הבנתי שמאז רמת הקושי עלתה, יצאו מספר עדכונים ויש רודמאפ מושקע של תכנים עתידיים, אז אולי עד אחזור בהמשך, לראות אם המשחק יגיע מתישהו לרמות של רייז ושל וורלד. במקום השישי, יוקה ריפליילי. ההמשך הרוחני של בנג'ו קזוי, יוקה-לילי מ-2017, קיבל רימייק אותו אף אחד לא ציפה או רצה לראות. אבל, הפתעה. הרימייק הזה הפך את המשחק לאחד מהפלטפורמים הכי טובים ובעיקר הכי יפים שראיתי. יש פה סאונדטרק מעובד לתזמורת על ידי המלחינים האהובים עליי בגיימינג, גיימפליי חלק וממכר, והשקעה אדירה בכל פיקסל ופיקסל של העולם הססגוני והיפהפה. האם זה ברמה של מריו אודיסי או אפילו בנג'ו האגדי? ממש לא. היינו צריכים לקבל עוד שלבים ועוד כמה בוסים מוצלחים כדי שיהיה לו סיכוי להתחרות בקליבר הזה. אבל אם אתם אוהבים פלטפורמרים, ותנחומיי למי שלא, אז אני ממש ממליץ לכם לבדוק את יוקה ריפליילי. בין זה לבין אסטרובוט, גם שחקני פלייסטיישן סוף סוף מקבלים פלטפורמרים שווים לשחק. מוכנים לטריגרים? הגענו לטופ 5. במקום החמישי, Death Stranding 2. Death Stranding המקורי היה משחק השנה השנוי במחלוקת שלנו בגיימי אי שם ב-2019. בעוד שמשחק ההמשך לא עשה עליי אימפקט גדול באותה מידה, לא הכחישו שיפור אדיר על קודמו בגזרת הגיימפליי והגרפיקה. אז למה הוא לא משחק השנה שלי גם הפעם? זה בעיקר בגלל שאני חושב שהקונספט הייחודי של Death Stranding לא מחזיק שני משחקים שונים. וגם אם קוג'ימה בחר לעשות המשך, הייתי שמח לעולם משחק יותר מעניין ומגוון, גיימפליי יותר מהיר, ולעלילה פחות מבורדקת. למרות שאני יודע שאשכרה הזלתי מספר דמעות גבריות שמנמנות במהלך מספר סצנות בפתיחת המשחק, ואת זה אני לא שוכח לו. זה משחק מיוחד, ללא ספק. האם הוא באמת נחוץ? על זה אפשר להתווכח. במקום הרביעי, פיפה! לא, רגע, כבר מיציתי את הבדיחה הזאת. אז הטוויסט הפעם יהיה שאני אשבור קצת את החוקים של עצמי, ואשחיל פה משחק משנה שעברה, ששיחקתי רק השנה. אני מדבר על לא אחר מאימת הווק גיימרס, בכיכובה של איב, בובת המין הביונית, סטלר בלייד. בכנות, לא חשבתי שידרג אותו כל כך גבוה, אבל ממש נהניתי מהמשחק הזה. זה אקשן אדוונצ'ר עם טאצ'ים של סולס-לייק, הגיימפליי פשוט מצוין, הוא משלב חקירת עולם מגניב, שדרוגים מתגמלים, קומבט מהיר הדורש פאריים מדויקים, וטונות של סודות שגרמו לי לא לשחרר את המשחק,
עד שהשגתי כל קולקטיבול עד האחרון. ולא, זה לא רק בגלל שרובם היו חליפות חושפניות בהגזמה לגיבורת המשחק, שהיא בין הדמויות היותר סקסיות שנראו לאחרונה בגיימינג. מחכה למשחק ההמשך. במקום השלישי. וואי, עכשיו זה כבר נהיה מותח. אז לפני שנמשיך, אני אשמח שלא תשכחו לתת לייק לסרטון ולכתוב לי אחר כך בתגובות מה חשבתם. וחוץ מזה אני רוצה להתנצל בפני היידיז 2 היקר על זה שלא הספקתי לשחק בו. על סמך המשחק הראשון, אני משוכנע שהוא היה מתברג גבוה מאוד ברשימה שלי. סורי היידיז, אבל תהיה בטוח שאני אשלים אותך כמו שצריך במהלך 2026. בחזרה לענייננו. במקום השלישי, הולו נייט סילקסונג. סילקסונג, מה אני יכול להגיד? הרבה זמן לא שיחקתי משחק כל כך טוב, שכל כך לא רצה שישחק בו. כתבתי ביקורת די ארוכה על ההמשך המגה מצופה להולו נייט, והסיבה שלא שחררתי אותה היא כי אני לא אוהב לשחרר ביקורת לפני שסיימתי לגמרי משחק. ובסילקסונג אני כפסע מסיום, אבל גם נהנה לקחת את הזמן, ובכנות גם מלקחת הפסקות מלשחק בו. כי סילקסונג הוא לא משחק חביב להוריד איתו את המתח מיום עבודה ארוך. זה משחק מאתגר וסדיסטי, שאוהב לשחק עם הנשמה שלך, לגרום לגוף שלך להיות קפוץ, לאצבעות שלך להזיע ולנשימה שלך לקפוא, בזמן שהוא נהנה להעניש אותך על זה שאתה מתעקש לשחק בו. טים צ'רי התעלו על עצמם עם עולם קודר ויפהפה ברמות, גיימפליי כל כך מדויק, שזה ירגיש כאילו הגיבורה הורנט תגיב רק אם תעיפו מבט לכיוון השלט, פסקול קסום ועיצוב שלבים שלא אשכח במהרה. זה ממש לא משחק לכל אחד. לפעמים אני אפילו לא בטוח שהוא בשבילי. אני שחקן סולס ותיק ועדיין מצאתי את עצמי מייחל שיכניסו איזה איזי מוד בפאץ'. אבל מי שיעז להתעסק עם המשחק יגלה את אחד החוויות החזקות של גיימינג ב-2025 ובכלל. והעובדה שמשחק כזה איכותי עולה כולה $20 היא הדובדבן או הצ'רי שבקצפת. במקום השני... רגע, זה כבר ממש קשה. יש שני משחקים השנה שבכלל לא קל לי להכריע ביניהם. מצד אחד, יש לנו את זוכה The Game Awards, ובערך כל רשימת משחקי השנה 2025 שקיימת, Clair Obscur, Expedition 33. והאמת, הוא לגמרי ראוי לתואר. Expedition הפתיע אותי בכל כך הרבה רמות. בראש ובראשונה, איזו עלילה מדהימה. אחרי שנים של דילוג סצנות בלא מעט משחקים, חשבתי שאולי כבר בכללי אין לי סבלנות לעלילה במשחקים, למרות שבעבר הן היו מאוד חשובות לי. והנה הגיע קלר אבסקור, ותפס אותי מהרגע הראשון עד לסצנת הסיום, עם עלילה אפית, מרגשת ומלאה טוויסטים בלתי צפויים. בנוסף, הסאונדטרק שלו הוא פשוט שפסקיס. הייתי לפעמים מגביר את המוזיקה במפת העולם, ופשוט מרגיש צמרמורת של התרגשות. האזורים המיוחדים, הדמויות המעניינות, הקומבט הרספונסיבי. המשחק הזה הראה לי שאני עדיין חולה על RPGs, כמו באותם ימים עברו כששיחקתי לראשונה בפיינל פנטזי ישנים. איזו הפתעה אדירה המשחק הזה. והמחיר הנמוך יחסית שלו, העובדה שהוא הגיע Day 1 לגיים פאס, ושצוות של 30 איש עם תקציב צנוע הצליחו להרים הפקה מטורפת כזאת, רק תורמים לרושם הטוב שלי מהמשחק. זו יצירת אומנות שנעשתה באהבה גדולה על ידי צוות מוכשר. בדיוק מה שעולם הגיימינג צריך כרגע, נואשות. ומצד שני, יש את הקוף. שנינטנדו חשפה בתחילת השנה את דונקי קונג בננזה, משחק הדונקי קונג התלת-ממדי הראשון שיצא מאז DK64 לפני 26 שנה, יכולתי לבכות מאושר. זה היה פשוט חלום גיימינג שהתגשם מבחינתי, ולדעת שזה בדרך ושהצוות המטורף של מריו אודיסי עבד עליו, גרם לי לעשות הזמנה מוקדמת לסוויץ' באותו יום. המשחק עצמו, לשמחתי, עמד בציפיות שלי ואפילו עבר אותם. ברוב הדברים. דונקי קונג בננזה הוא כיף טהור. DK עצמו מונפש בצורה מדהימה, יש טונות עולמות מגוונים שרק הולכים ומשתפרים, יש טרנספורמציות שוות, ואפילו הקאץ' פרייז, בננה, חוזר ובגדול. הגעתי עם ציפיות גבוהות מהסאונדטרק ודי התאכזבתי. וגם אני לא שרוף על העובדה שהחליפו את הסיידקיק של דונקי קונג מאחד מהקונגים המגניבים לפאולין בת האנוש. זה לא הרגיש לי קשור לעולם של DK. מה שהכי שימח אותי הוא הרגע שגיליתי שנינטנדו תקנה פה עוול שנעשה בשני משחקי דונקי קונג קאנטרי האחרונים שפיתחו סטודיו רטרו. אני נמנע מלהגיד במה מדובר, כי זה בטריטוריית הספוילרים, כן? אבל התיקון הזה גרם לי להיות חיובי מתמיד לגבי עתיד הסדרה. DK בננזה הוא קסם נינטנדוי קלאסי.
לא היה רגע בו השתעממתי, לא היה רגע בו רציתי לעשות הפסקה וללכת לשחק משהו אחר, לא רציתי שהמשחק ייגמר, וכשסיימתי אותו 100%, רק יכולתי לחשוב כמה אני מחכה למשחק ההמשך, מתי שזה לא יהיה. אז מה משחק השנה שלי? אני חושב שזה לא באמת משנה. אנחנו חיים בעידן בו הכל דינמי, הכל משתנה, והחלטות שרירותיות כמו מה יותר טוב, סתם מרדדות את השיח. אז תודה שצפיתם חברים ונתראה ב-2026. סתם, משחק השנה שלי הוא דונקי קונג בננזה. סורי אקספדישן, אתה מקבל את המקום השני והמכובד, אתה באמת משחק אדיר. אולי אפילו יותר טוב מדונקי קונג בננזה באופן אובייקטיבי, אבל זאת הרשימה שלי, God damn it, אני לא מטה-קריטיק, והלב שלי, בראש ובראשונה, עם הקוף. זו הייתה רשימת משחקי השנה שלי לשנת 2025. תודה רבה שצפיתם חברים, ועל זה שאתם הקהל הכי טוב שיכולתי לבקש. תמשיכו לכתוב לי בתגובות, לתת לייקים, לשתף ולצפות, כדי שאני אדע שאני לא עושה את זה רק בשביל עצמי, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.